ערב ראש השנה חושב הרב בידר שאנחנו יכולים להיות אותו חבר בבית איפה ששם כל המהות שלנו, כל מה שהם מתעסקים רק לנסות להראות להרוס את היהדות, להרוס את הבחורים, להרוס את הישיבות. הוא חושב, אני לא הפרעתי לך, אתה תשתוק כשאני מדבר. מי אתה בכלל שתגיד על מקום תמר? אתה לא יכול להפריע לו לדבר, תעזוב להפריע לו לדבר. מי אתה שתגיד תמר על מקום? אני אגיד לך סיפור. מי אתה שתגיד תמר על מקום? אתה מדבר? תתבייש לך, תסיר את הנעליים כשאתה קורא ליהודים טמאים. תסיר את הנעליים שלך. אני קובע עובדה. תתבייש לך. הוא רוצה שאני אשב איתו ביחד. אני חושב... אתה תמר, מי שאומר תמר הוא בטוח.